בוקר טוב. מה, איפה היית עכשיו? מה זה זה? הייתה דבורית. רעש, זמזום, ריח, חום. כל הטוב שבעולם. פה בפנים. אנחנו החלטנו להסתכל על הסיפור של גידול דבורים מזווית אחרת ולעשות כוורת שהיא לא מרובעת. אנחנו בונים כוורות שהן אחרות, כוורות עגולות, שהן יותר לפן החינוכי, חברתי, שימוש ביתי. היתרון בכוורת שיש לה מכסה שהוא שקוף, ואז אתה יכול לפתוח את המכסה הרגיל ולהסתכל לדבורים בעצם בלי להפריע להם. זה אי אפשר לעשות בכוורות אחרות. גם ביום וגם בלילה. כוורת עגולה זה לא המצאה שלנו. לפני 3,000 שנה כבר היו כוורות עגולות, מחמר. השימוש העיקרי לדבורים זה האבקה ודבש. חקלאים צריכים דבורים לאבקה. עם האבקה, ממנגו, אבוקדו, כותנה, אחרת לא יהיה פירות וירקות, לא יהיו. אני מגיל 14 משחק עם דבורים, מצאתי איזה נחיל בתוך הרגז של ענבים, שמתי בכוורת, בקיצור, שיחקתי, עשיתי פיצולים, מלקות, כל מיני דברים, אז אני קצת מבין בדבורים. כל הסיפור בעצם מתחיל מהרצאה באוניברסיטת תל אביב על דבוראות עירונית, דבוראות ברת קיימה. ערן חוזר מהרצאה, אומר לי, בוא נעשה כוורת עגולה. התחלנו לסרטט כוורת עגולה, עשינו סקיצות. ואז אמרנו, בוא נוסיף גם מכסה שקוף, כדי שאפשר להסתכל, ולאט זה התפתח. המודלים הלכו והשתפרו. אבל לפני שהשתפרו, באה הקורונה, ולא היה מה לעשות. כולם היו בסגר. ואז נתן לנו מלא זמן פנוי, פשוט ישבנו ושיחקנו עם הדבורים. אם לא הייתה הקורונה, לא היה יוצא כלום. אנחנו שלנו מעצבים תעשייתיים, אז הראש כל הזמן מחפש איך ליצור דברים גם מעניינים, גם שיראו אסתטית וגם פונקציונלית. כי בסוף הכוורת הזאת צריכה לשרת את מה שאנחנו רוצים. שקל לטפל בה, קל להרכיב אותה, קל להסתכל על הדבורים, ולא פחות חשוב, לדבורים יהיה טוב בכוורת הזאת. לכן היא עגולה, לכן היא מבודדת. זה איזשהו חלל, לצורך העניין זה כמו גליל כזה, שבתוכו יש מלא מסגרות. 15 מסגרות יש בפנים. הן מתחילות לבנות את התאים, אנחנו נותנים להם מסגרת שיש בה דף דונג, פשוט כדי לעזור להם, לקצר להם את התהליך. במרכז תמיד יהיה ולד, שם מלכת הטיל, את הביצים, שם ישמרו על הטמפרטורה, לצדדים, דרך כלל זה יהיה הדבש. ואנחנו דואגים שיהיה להם את המסגרות, והן מתחילות לבנות. הם לא צריכים אותנו שאנחנו נדאג, הם יודעות את התפקיד שלהם לבד. כוורת כולה מסורטטת, כל החלקים מסורטטים במחשב. יש לנו מכונת לייזר פה. שם את הסיוטים במחשב, חתיכת דיקט בתוך הלייזר וחותך. הלייזר חותך מאוד מדויק. זה מין פאזל שמסתדר ממש מדהים. הכוורת שלנו היא קיט לבנייה עצמית, וכל החלקים מגיעים בקופסה. צריך רק דבק. ולא צריך שום כלים אחרים, לא מברג ולא פטישים ולא שום דבר. יש כמה כלים שחתכנו בלייזר ואנחנו משתמשים בהם לצורך ההרכבה, ואחרי זה אתה יכול לזרוק אותם. כל מיני כליבות מיוחדות שפיתחנו. איך אנחנו בעצם מגרים את הדברים להיכנס לכוורת שלנו? יש כל מיני דרכים. אחד, הם עושות מלכונים, מגדלות מלכות. ברגע שהמלכה החדשה בוקעת, המלכה הישנה עוזבת את הכוורת ואלה יוצאות, ואז הכוורת מתפצלת לשתיים, לשלוש. ואז יש נחילים מפוזרים בטבע. אז מה שקורה, נחיל כזה בא ועובר ומתלבש על עץ. אז אם אתה יודע, אתה בא ללוקח את הנחיל הזה ומוריד אותו לתוך הכוורת העגולה שלנו, סוגר את המכסה, והדבורים מתחילות לבנות בתוך הכוורת. הם מבחינתם יש להם בני שירות עכשיו. אני מגדל את הדבורים, מגדל את המלכות. הנה עכשיו עשיתי פיצול, עוד 16 יום יהיו מלכונים. אני אקח מלכונים ואני אשים אותם בתוך כוורת אחרת עם דבורים. יש מלכה. מהדבורים בקיצור אין לנו הכנסה. אנחנו 3.5 שנים רק מוציאים כסף. השוק בארץ הוא לא שוק מספיק גדול, השוק הוא רק בחול.
בארצות הברית דבורי חובב, יש לו 50 כוורות, 100 כוורות. כאילו, הוא ככה מדבר איתנו בשקט, יש לי רק 100 כוורות. בישראל יש הרבה פחות דבורים. אני עד שעתיים בכוורת. הולכים לישון. שעתיים הולך לישון שם? נרדמים שם, יש חושך, נעים, חם. במזרח אירופה מאוד פופולרי טיפול בדבורים, חוץ מהאפיתרפיה שזה הקיצות. לדבורים יש אנרגיה, יש להם תדר. האוויר בתוך הכוורת, הוא מכיל כל מיני חומרים. בקיצור, מי שחולה במחלות של לב, מחלות נשימה, הריח של הכוורת, חבל על הזמן. אנחנו רוצים להעניק חוויית גידול דבורים. גם בסוף ליהנות מדבש. אנחנו רוצים שכל בית ספר בעולם יהיה לו כוורת או שניים, זה הרעיון. שילדים ילמדו על הדבורים לא מספר ולא מסרטים, אלא פשוט יוכלו לבוא ולהתקרב לכוורת ולהסתכל עליה, כי יש מכסה שקוף. הם יכולים לעמוד ליד. חלק הכי טוב בעבודה זה לראות אנשים, בעיקר ילדים, שהם מסוגלים לגעת בדבורים, והם באו מראש עם איזה פחד ומחשבה שיקרה להם משהו, ולא קורה להם כלום. זה הדבר הכי נחמד לראות.